תראו יקיריי, עוד דבר שרוצה לספר לחבריי היקרים. ישנה הלכה שצריכים לדעת אותה. רב יהודה הגיע לרב נחמן. רב נחמן היה ראש בית הדין. וחתנו של ריש גילותה. חתנו של הנשיא, ריש הגולה. היה לרב נחמן אישה בשם ילטה, חכמה גדולה. רב יהודה הגיע לבית של רב נחמן. אמר לו רב נחמן, בוא תפרוס בשלום אשתי. זאת אומרת, מה קרה לך? אסור. אין דורשים בשלום אישה. יש את איש, היא ערבה. מה זאת אומרת, הלך להגיד לשלום, מה פתאום? כתוב בגמרא. לרבי שלי, קראו בבאזיק שר, אשתה את החולה. החזוניש בא לבקר את ראש הישיבה. אמר לו ראש הישיבה, אולי החזוניש מוכן להיכנס לאשתי, לברך אותה? בוודאי שכן. איך קוראים לזה ביקור חולים? נכנס ובירך אותה. אבל לבוא ולהגיד לו שלום לגברת, אסור. אסור. נשאלת שאלה. קראנו בפרשת השבוע בנביא, שבשעה שהאישה השולמית הגיעה לאלישע, לספר שהילד שלה נפטר, אז הוא שלח את גי חזי, ואמר לו, גי חזי, רוץ אל השונמית ותגיד לה, השלום לך, השלום לאישך, השלום לאישך, השלום לילד. חומה עצומה. ואתה אומר, שלום. נשאלת השאלה, איך היה מותר לו ללכת, תגיד לאישה, אשת איש, שלום לה, מה שלומר? אסור להגיד מה שלומר? יש לזה תשובה מהבן איש חי. מה משיב הבן איש חי? הוא אומר ככה, האישה הזו עשתה הרבה טובות לאלישע. אלישע הגיע בעיר שולם, זה ליד אפולה. הוא הגיע שם כאדם לא מוכר. אומרת השולמית לבעלה, הנה איש אלוקים קדוש עובר על ידינו. אומרת הגמרא, אישה יש לה חוש ראות הרבה יותר מפותח מהגבר. קוראים לזה בינה יתרה. יש לה אישה שכל יותר מהגבר. היא מיד תפסה שהבן אדם הזה זה איש אלוקים. והיא אמרה, תראה, אני רוצה להזמין אותו. איש אלוקים קדוש עובר על ידינו. הגבר לא הבחין. הוא הגיע פה בלי גבאים ובלי פרסומת. ככה הגיע. צדיק בלילה. אז הלכה אישה, קיבלה רשות מבעלה, ובנתה לו עליית קיר. סונם זה עיר ערבית שנמצאת עד היום סונם. ליד אפולה, סונם. למד, כן. היא הלכה ובנתה לו למעלה דירה, כלומר זה היום, יחידת דיור. והיא שמה לו שם ארבע רעיתים. מיטה של... מיטה, שולחן, כיסא ומנורה. אומר הזוהר הקדוש, אלו הם ארבע דברים, תיקוני השכינה. משהו עצום. והיא כיבדה אותו, עד מאוד היא כיבדה אותו. אומר הבן איש חי, הוא חייב להכרת הטוב. ואם הוא חייב להכרת הטוב, הוא חייב לפרוס בשלומה. אין לו לפרוס. אדם זר, שבא לבית זר, והוא בא ואומרים לו, תגיד שלום לגברת. מה לך ולגברת? אמירת השלום זה יצירת קשר. איזה קשר עם הרבה? אסור לעשות שום קשר איתה. לכן אסור היה לרבי יהודה להגיד שלום. מה לך ולאשת איש? מה פתאום? שלום, אני פורס בשלומך. איזה פורס בשלומך? מה לך ולה? אבל כאן היא עשתה לו טובות. ופריסת השלום לא מתפרשת כקשירת קשר. זה בא להגיד דרך ארץ. ונימוסים, והתורה דורשת הכרת הטוב. אם התורה דורשת הכרת הטוב, אומר הבן איש חי, חייב היה להגיד לה. וכן, נגיד לכל חבריי, ערב טוב. ערב טוב, חזק וברוך. כולנו יחד. אמן. ונעשה את הישר בעיני השם, ושאסיר מאיתנו את המוות הזה של השונאים שלנו. אמן ואמן. חזק וברוך.